יש הרבה חדשות, אני רואה הרבה רגשות. שוב שלום לכם ידידיי המאזינים, שוב אנחנו בתוכניתנו 3-4 לעבודה, התוכנית שתעזור לכם בעולם התעסוקה. איתי אורית שלף, מה נשמע אורית? שלום איתן. אנחנו רוצים להתחיל. גם אני רוצה לצאת לשתות, לרקוד, לבגוד, לשדוד. גם אני רוצה לדפוק שמחת חיים ברמקולים של אוטו עם כבוד. גם אני רוצה לחטוף, לאכול, לטרוף, לזלול, להקיא את הכל, לרמוס את כל מי שעומד בדרכי, לעמוד על שלי בלי ליפול. גם אני רוצה אקדח קטן שפותח דלתות וסוגר עניין, אני רוצה לשלם. נמצאת איתנו היום שלומית קורא מתמרת, גמלאית משטרת ישראל ובעלת גלריה לאומנות שימושית ביפעת. תחושת שיקרון של חופש והיכולת לבחור במה שאתה רוצה לבחור, וזו תחושה שהייתה חדשה עבורי. מניח שלא הכל הולך חלק. אחרי הרבה שנים שהייתי שכיר והייתה לי איזו פנטזיה, הגשמתי אותה, עשיתי קורס ליזמים במועצה, דרך מעברים, ועזבתי את העבודה, הקמתי את העסק של צילור סטילס. יש מספר כלים שאתה יכול להשתמש בהם במסגרת מעברים ובמסגרת של מטים. אחד מהם זה הרשות העסקי של מניפה. מפגשי נטוורקינג שבהם מכירים את האנשים. בוקר טוב לכולם, אז אני שמחה ככה להתארח ולבוא לבקר בקבוצה הזו, לבוא להכיר עוד אנשים ובעלי עסקים מהאזור. אני בעלים של חברה שקוראים לה טליקו, שמתעסקת בפיתוח תוכניות לימודים. ליאורה לוי, הושעיה, אני מאוד שמחה להצטרף למעגל הזה. אני מטפלת גם בעזרת רפלקסולוגיה, גם בעזרת הילינג. אני עורך דין במקצועי, שמי אביעזר חיון. מרחב הכלכלי חייב להיות יוזם בתחום התעסוקי והכלכלי אם הם רוצים להמשיך למשוך את האוכלוסיות האלה. ובין לבין חבר'ה כרגיל, מקבצי דרושים של מעברים. אני מנהל את החממה הטכנולוגית יוזמות העמק שפועלת כאן כבר 18 שנה. ומקבלת לשורותיה יזמים מכל הסוגים עם רעיונות טובים, הייטקים, טכנולוגיות שאפשר למסחר אותן ולמכור אותן בשוק. יש לנו מגוון גדול של יזמויות, והיזמויות נמצאות בשלבים שונים של חיים, של התפתחות. כיום צריך להוסיף את האלמנט הזה לאתר האינטרנט. נכנסים אליו הרבה מאוד אנשים, אבל הקהל היום יותר מגוון. והקיבוץ מאפשר לחלום, מאפשר להצטיין במה שהם טובים בו ובמה שהם מוכשרים בו. יזמות זה לנצל הזדמנויות, לעשות שינויים, לקחת מחויבות ולרוץ איתה קדימה. חלק מהאנשים כבר מחוברות היום, אלה שמחוברות ואלה שלא מחוברות ביחד ייצרו סינרגיה כזו שיזמות נשים תתפתח בעמק בצורה מיוחדת במינה. הדגש הוא דגש מקצועי, ואנחנו עוזרים ליזם להיות איש עסקים או יזם מצליח שיכול לפרנס את עצמו בכבוד. אנחנו עובדים בעצם בשיתוף פעולה רב עם מעברים. דוידה היום מונה כ-30 עובדים ומעסיקה את מרביתם פה מעמק יזרעאל. אם זה עובדי משרד, עובדי הנהלה, עובדי מחסן כמובן. במקום הזה בקיבוץ שריד יש מרכז גדול ויפה, הבית הירוק עם הפרפרים, שהוא מרכז אביב. כרגע עובדים פה 9 מטפלים. בעצם אני התחלתי את דרכי כי מאוד מאוד רציתי להיות עצמאית, וזה המקום שבניתי. אנשים עושים פה משהו שאין להם אפשרות לעשות אותו בחיי היום-יום. הם עוצרים לרגע את החיים שלהם וביחד הם מבשלים. קנינו את המשק הזה, גידלנו פה ברווזים, ואז הבנתי שאם אני אפתח מרכז מבקרים זה יהיה משהו מאוד מיוחד. אנחנו היינו ראשונים בכפר ברוך שהקמנו יזמות תיירותית, היום יש פה כבר מספר עסקים. אנחנו מנסים ליצור חבילות, לפעול יחד, ובאמת מקווים שכפר ברוך יעלה על המפה בעקבותינו. לאט לאט ממחסן מאוד מאוד קטן, שהצעתי לחברים להביא את הדברים שהם כבר לא צריכים, או את המתנות שהם קיבלו והם שמו בארון והם לא אוהבים אותם. הגענו היום פה למקום שהוא ענק. המקום הזה גם אפשר לעוד ועוד יזמויות קטנות, ואנחנו כולנו נשים פה, ואני שמחה שיש את המקום הזה והוא מאפשר לכולנו פה ללכת קדימה עם החלומות שלנו.
היום אנחנו יצרנו פה גן צמחי מרפא שהוא מקום להתרחשות של טיולים, של סדנאות. יצירה הזאת שלנו, כדי למנף אותה מבחינה כלכלית, אנחנו נעזרנו מאוד במעברים בעמק, גם באופן של השתתפות בקבוצות מניפה. אנחנו גם מקבלים חונכות של שימוש ברשת לצורך הקידום של העסק שלנו, ממומן על ידי מתי, זה מאוד מאוד עוזר לנו. אנחנו מרכז מבקרים שנותן הדרכות על צמחי מרפא ותבלינים. היום מרכז המבקרים מונה כ-40 עובדים מכל העמק והסביבה. למעשה החברה שלנו מנוהלת על ידי נשים. זה הקסם של המקום, זה האיכות, זה היצירתיות, אין על נשים. אני מנהלת את מעברים בעמק כבר כמה שנים. מעברים זה מרכז תעסוקה קהילתי למגזר הכפרי. גם הצוות וגם אני יושבים וחושבים יום ולילה איך לפתח מערך של שירותים למען היזמים ולמען התושבים כדי לקדם את התעסוקה פה באזור. מעברים, לסיכום, היא גם יזמות. זהו רבותיי, תודה רבה לכם שהייתם איתנו. ישנו עוד שיר אחרון.